dance while moving like you're gypsy. Stop, hold back, up now, let me see your hips. Now drop it low and let me see your hips. אני חושב שצריך להמשיך את מייקל ג'קסון. חשבתי שבגיל הזה שאנחנו אותו גיל, אני מייקל ג'קסון. הייתי פה כמה תלמידים שלא רגעו בחיים שלהם, ואני בתוך שלושה חודשים של התמדה הם ממש מגיעים לרמה טובה. בגלל, אני מאמינה בזה, בגלל שזה בא מהמקום של הכיף. לא של להצליח, או של לעשות איזה משהו שהוא אני הכי טוב, אני לי הכי טוב, אני אוקדן לי, לא. דווקא לקום מהכיף. מהתשוקה לרקוד. אני הגעתי בשביל רקודי בטן, כאילו התחלתי מרקודי בטן, ו... ואז עברתי וניסיתי כל מיני שיעורים ונשארתי בהיפו, בעיקר, מדי פעם פילאטיס. זהו, שבעה חודשים בערך חניקה. שיפה, איסוף של הבטן, לחיצה על כדור, התארכות, ציפה כלפי מעלה, ללחוץ על הכדור, גב ארוך, עגול, לנשום. שמורים מצוינים ליוגה. ויש מבחר, זאת אומרת, אפשר לבוא בערב או בבוקר. וזה משתלב באורח החיים שלי. אני מאוד אוהבת את השיטת לימוד כאן, את המורים, את המעבירים מעצמם. הם לא מעבירים יוגה כטכניקה, הם מעבירים את עצמם, את איך שהם רואים את זה. הם מעבירים יוגה כדרך חיים, וכן יש רע. נראה לי שאני עושה את רוב השיעור. קפוארה, פילאטיס. בהתחלה הגעתי לכאן בגלל שהיה פה מחול אפריקאי וחיפשתי מחול אפריקאי. ואחר כך נשארתי כי נורא אהבתי כאן. יש פה מורים מעולים, פגשתי פה גם אנשים מדהימים וכאילו המקום כיפי וזה לא כמו הסטודיו עם הפלצנים למחול שאתה בא ויש תחרות וכולם באים להיות יפים ויפות וחטובים. אם את עדיין אוהבת אותי אני אמצא את כל מה שחסר לך. אם את עדיין... זה מקום שאתה בא ‫לענות בו ולהכיר בו אנשים, ‫ויש בו אווירה טובה ופשוטה ונעימה. ‫נראה לי כולם יכולים למצוא ‫משהו שאין להם כיף. ‫זה פשוט טובה.